אני רוצה להדגים צורת הסריגה של דוגמה הזאת שנקראת אלפין סטיץ' באנגלית, תפר אלפי. הדוגמית הזאת אני סרקתי מחוט אקרילי 100%, על איזה בייבי בסט הוא נקרא. עכשיו אני אסרוג דוגמית השנייה בחוט קצת יותר עבה, חוט נאקו וגה. גם חוט אקרילי 100%, אורך החוט 195 מטר ל-100 גרם. אנחנו מתחילים סריגה עם שרשרת, עם כמות העיניים שהיא זוגית. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. בעצם הדוגמה היא נסרגת על 20 עיניים. העין האחרונה שסרגנו, העין 21, סרגנו בשביל הסיומת. אנחנו עושים שורה ראשונה עם חצאי עמודים בכל עין. מכניסים מסריגה בעין השנייה אחרי מסריגה, מושכים חוט ומושכים חוט דרך שתי הלולאות. וככה אנחנו נמשיך עד סוף השורה. מאוד חשוב לספור את העיניים כדי לא לאבד בדרך עין אחד או לא להוסיף עין מיותרת. אז תספרו בבקשה תוך כדי סריגה או אחרי סריגה שאתם מקבלים 20 אם אתם סורגים דוגמית. אנחנו צריכים לקבל 20 חצאי עמודים. הגענו לעין האחרונה. אנחנו עושים שתי עין שרשרת. 1, 2. וזאת תהיה העין הראשונה בשורה הבאה. בשורה הבאה אנחנו נסרוג שורה של עמודים. אז בעצם מה שסרגנו עכשיו, שתי עיניים שרשרת, זה עמוד ראשון. אנחנו עושים ליפוף על המסריגה. עכשיו אנחנו ניכנס שוב בעין השנייה אחרי מסריגה. זאת העין הראשונה. אנחנו ניכנס כאן, בעין השנייה. מושכים חוט, סורגים שתי לולאות ועוד שתי לולאות.
נמשיך עם זה עד סוף השורה. כאן אני אספור, זה עין רביעית, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. שורה שנייה, 20 עמודים. שורה שלישית, אנחנו נעשה שוב שורה של חצי עמודים לכל עין. נעשה עין שרשרת אחד, נסובב, נכניס מסריגה בעין הראשונה עכשיו. בעין שהיא ממש אחרי ליד המסריגה. ונסרוג לאורך השורה. עשרים חצי עמודים. בעצם בדוגמה הזאת אנחנו כל הזמן מחליפים בין שורה של עיניים חצי עמודים ועמודים. שורה של חצי עמוד, שורה של עמוד. יופי. עכשיו אנחנו שוב נעשה שני עין שרשרת. ועכשיו אנחנו נתחיל לעשות את היופי של הדוגמה. אנחנו נסרוג עמודים מתחת לעמוד בשורה 2. כאן. לעשות ליפוף על המסריגה ולהכניס מסריגה מתחת לעמוד, למשוך עין ולמשוך קצת את החוט כדי להגיע לגובה. לסרוג 2 לולאות ועוד 2 לולאות.
עכשיו אנחנו נסרוג עמוד בעין של חצי עמוד, בעין של שורה 3. אם אנחנו נסדר את העמוד בצורה כזאת, אז אנחנו צריכים להיכנס בעין שליד העמוד ונסרוג אותו עמוד רגיל. עמוד הבא אנחנו שוב נסרוג מתחת לעמוד של שורה 2, אבל אנחנו צריכים לדלג על עמוד אחד, כי אנחנו סרגנו פה בעין של חצי עמוד. אז אנחנו מדלגים על עמוד אחד ומכניסים מסרגה בעמוד הבא. עכשיו אנחנו שוב נכניס מסרגה בעין של שורה 3. ומתחת לעמוד של שורה 2. שוב נדלג על עמוד אחד. כאן סרגנו, כאן אנחנו מדלגים, כאן אנחנו סורגים. שוב נסרוג בעין של עמוד של שורה 3. נדלג על עמוד אחד. נכניס מסרגה מתחת לעמוד הבא. לא לשכוח קצת למתוח חוט כדי להגיע לגובה של שורה 3. שוב, שורה 3. ליד העמוד שסרגנו. מדלגים על עמוד אחד. מכניסים מסרגה מתחת לעמוד. מחבקים אותו עם החוט. וסורגים עמוד. וככה עד סוף השורה. מאוד חשוב להכניס מסרגה בעין הנכונה. אם אנחנו מסדרים את העמוד, משכיבים אותו, אז אנחנו רואים מיד אחריו יש עין, ושם אנחנו ניכנס. העין האחרונה כאן אנחנו נסרוג רגיל, לא מתחת לעמוד. נסרוג בתוך העין.
עכשיו אני רוצה לספור, לראות מה יצא לי. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. יופי. הצלחנו. עכשיו שורה 5. אנחנו עושים שורה של חצי עמודים, אז לפני זה אנחנו עושים עין שרשרת אחד, מסובבים, נכנסים בתוך העין, מתחת לעין הראשונה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. זה צד שמאל. אנחנו עושים שתי עין שרשרת ועושים שורה 6. עכשיו אנחנו גם נסרוג שורה של עמודים כמו שסרגנו שורה 4, אבל בסדר השחמטי. איפה שסרגנו עמוד רגיל, מתחתיו אנחנו נסרוג עמוד, ואיפה שסרגנו עמוד מתחת לעמוד, אנחנו נסרוג עמוד רגיל. קצת מסובך בהסבר, אבל קל בעשייה. אז עשינו שתי עין שרשרת, ליפוף, ואנחנו נכנסים בעין השנייה אחרי מסריגה. זאת עין הראשונה, אבל יש לנו כבר עמוד מוכן. העין השנייה אחרי מסריגה אנחנו עושים עמוד רגיל. ליפוף, ועכשיו אנחנו ניכנס כאן מתחת לעמוד של שורה 5, של שורה 4. בין שני העמודים הבולטים. ושוב, עמוד רגיל בתוך עין של חצי עמוד, ועמוד בולט כזה, שהוא מתחת לעמוד של שורה 4. וממשיכים עד סוף השורה. חשוב לא להתבלבל במיקום.
והגענו לסוף. ובעצם אנחנו סיימנו את הדוגמה בזאת, ומעכשיו חוזרים לשורה 2. לשורה 1. חוזרים לשורה 1, עושים שורה של חצי עמודים, שורה של עמודים, שוב חצי עמודים, רק משנים את המיקום של העמודים הבולטים האלו בסידור השחמט.